אנשים מכובדים, בוקר טוב אלוהים, קפה ראשון לשטוף את הפנים, והופ, אני בעניינים. משחקים משחקים של החיים, מתגלגלים וקמים, פנו מקום לשמש העולה. איזה כיף לך, אני מקנאה בך, אני ממש נסעת לניו יורק, ולחיות שם את החיים הטובים, מגיע לך בענק. קודם כל הכבוד על האומץ והביצים, לא פשוט. ואני בטוחה שאת תהני מהחוויה הזאת, את והילדים, ותחזרי ככה נפעמת. אני מבקשת שתזכרי אותנו, ותתגלגלי אלינו, ותהיי בקשר איתנו, ותשלחי תמונות שאנחנו גם נתענה קצת. תעשי חיים, זה יעבור מהר, תחזרי אלינו כמה שיותר מהר, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אהובה שלי, היום זה יום האחרון שלך במרכז, זה יום מרגש, זה יום מבולבל, זה יום מלא רגשות. אני אוהבת אותך כל כך, ואני מאחלת לך שהמסע הזה יהיה מדהים עבורך ועבור משפחתך. את בלב שלי, אנחנו לא נפרדות, גם אם תהיי שם, אנחנו עדיין נהיה בקשר ונהיה ביחד. אני חולה עלייך ומאחלת לכם כל הטוב שבעולם. שיהיה לך נחיתה ארוכה, שיהיה לך רק טוב, אוהבת אותך מלא. קשוש, חברה יקרה שלנו, אנחנו אוהבות אותך מלא, תחזרי אלינו מהר. קשי יפה שלי, קודם כל אני אאחל לכם טיסה נעימה ובטוחה, שתנחתו בעזרת השם בשלום. שם אני מאחלת לכם באמת הצלחה, הסתגלות מהירה, שתהנו, תבלו, גם תצברו חוויות מענות עם הילדים ועם המשפחה. אנחנו פה נתגעגע, אוהבת אותך מלא ושולחת מלא נשיקות. האהובה שלנו, אני מאחלת לך המון בהצלחה. אני לא יכולה לתאר את מרכז בנקאות בלעדייך. מהיום הראשון שלי פה, ואני כבר 7 שנים עובדת בבנק, אני רגילה לראות את זיו פנייך, הקורנות והמעממות, ואת תחזרי לנו מלא. אני מאחלת לך שרק תצליחי, שתהני, שתחווי ותשמרי על עצמך. נשיקות עד ניו יורק. קושקוש היקרה שלי, אהובת ליבי, האישה והצחוק המתגלגל, אני מאחלת לך ים בהצלחה. כמה טוב שיש לי עכשיו למי לטוס לארצות הברית ולא לשלם מלון. אוהבת אותך, את אמיצה, את נושא להערצה. מאחלת לכם נחיתה קלה והשתלבות מהירה, וכבר מתגעגעת. קשי שלנו, אנחנו אוהבים אותך. קשי. וקשה לנו להיפרד ממך, אנחנו לא נפרדים, נהיה בקשר, או stay connected baby. שיהיה בהצלחה, ואנחנו אוהבים אותך, אנחנו מודים לך ומעריכים את כל מה שעשית בשבילנו בכל השנים שהיית פה. את היא חסרה בגוף, בנפש, בהכל. ושוב, שיהיה לך רק טוב שם, תהני ותעופי על החיים. ארצות הברית, איזה כיף לך. מצטרף לדברים של סילבי, מכיר אותך כבר נראה לי מעל 10 שנים, ובאמת אין דבר שלא עזרת לנו, ותמיד היית שם בשבילנו, בזמינה, ובחיוך, ובקשר, ובאמת שנתגעגע, כאילו, את אחת משלנו, וזה קצת עצוב, כי זה להיפרד ממישהו שלנו מכירים תקופה ארוכה, אבל מאחלים לך המון הצלחה, וטוב עם המשפחה, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. ו-be in touch. ליאת היקרה, אני מאחלת לך שתהני מכל רגע, תראי עולם חדש, תחווי מה זה חוויות חדשות, ואיך זה לא להיות פה. ולנו את מאוד תחסרי, כי היית מדהימה, מסורה, אכפתית, ותמיד היה אפשר לפנות אלייך ולבקש ממך עזרה בכל דבר. המון בהצלחה, תהני. קשקש, שיהיה המון בהצלחה בדרך החדשה. מי כמוני יודע בדיוק לאן את הולכת וכמה תלכי ליהנות ולעשות לביתך וטיולים וכיף חיים והילדים ילמדו אנגלית. ויהיה לך רק טוב ותראי שאת לא תרצי לחזור. אז שיהיה המון בהצלחה. תהני מכל רגע ב3 שנים האלה כי הן חולפות בלי שתרגישי. אז תהנו ושיהיה המון בהצלחה. אוהבת אותך. ליאת היקרה, אני מאחלת לך המון בהצלחה בדרכך החדשה. היה לי כיף לעבוד איתך, את מהממת, מדהימה, מקצועית, נעימה וחברה, אז לב גדול וכבר מתגעגעת. ליאת היא יקרה שלנו. פועלה זה אף פעם לא דבר משמח, אבל במקרה שלך אני ממש מאושרת בשבילך על כל השינוי ועל החוויה המטורפת שאת הולכת לחוות עם כל המשפחה. אבל רגע לפני, אנחנו מכירות תקופה קצרה יחסית, תקופה שבה הכרתי בחורה מקסימה, חייכנית, מקצועית, יעילה, עתיקנית, תמיד מוכנה לעזור לכולם, תמיד עם חיוך גדול. לא היה פעם שלא ביקשתי משהו, ותוך שנייה קיבלתי, את מהממת.
אז אני מאחלת לך שתהיה לכם חוויה מדהימה, שתהנו מכל רגע, שתצברו המון המון חוויות משותפות כמשפחה, ושתחזרי אלינו במהרה. אוהבת אותך. ליאת היקרה שלנו, אנחנו קודם כל רוצים להודות לך על כל העזרה לאורך כל התקופה הקצרה שאני פה, אבל אני יודע מה מנהלי מגזר אחרים פה אומרים, אז המון המון תודה. ורוצים לאחל לך המון המון בהצלחה גם, שתהני, תצליחי, שיהיה לכם שם קל וכיף, קליטה מהירה, ושתהנו מכל רגע. בעזרת השם שתחזרו אלינו בסיום, ומקווה גם לראות אותך פה, שתסיימו את השליחות הזאת. המון המון בהצלחה, אוהבים אותך. יקרה ואהובה, תהני, שיהיה לך המון בהצלחה, אנחנו נתגעגע אלייך ומחכים לך שתחזרי, תעשי חיים והמון המון המון כיף, אוהב מלא. ליאת היא אהובה שלי. לפני חצי שנה סיפרת לי שאת עומדת לטוס לארצות הברית בשליחות ממשרד הביטחון של בעלך. איזו הזדמנות. תיסעו, תעשו חיל, תצליחו, תהנו, תטיילו, תראו עולם, ילדים ילמדו אנגלית ותחזרי אלינו עוד 3 שנים. את מאוד תחסרי לי ולכל מרכזי בנקאות בנוף פה. אבל הכי חשוב שתחזרו בריאים ושלמים, תהנו ותצליחו. אוהבת. קשו שלנו, שיהיה לך מלא בהצלחה. בהצלחה רבה. אנחנו ממש מרחמות עלייך. מאוד, הלב שלנו יוצא. חרא שם בארצות הברית, לא כיף. תוציאי לנו את העיניים, אנחנו אוהבות אותך מלא. לב. נשיקות. ביי. שיהיה לך המון המון בהצלחה, תהנו בכל המשפחה, תחסרי לנו עוד בתור שנה, לעשות לך משובים על שיחות שימור, יכול להתכן צהריים והכל, אני כבר מתגעגע אליה.